לא סוף סיפור, איתם לך עובר, תודה רבה לך. תודה אמיר. להבין כדי למנוע, זה כותרתו, זו כותרתו של כנס מדעי בנושא אובדנות. הכנס הזה נערך היום בפעם הרביעית במרכז האקדמי רופין, זה שיתוף פעולה של האקדמית תל אביב ושל עמותת בשביל החיים. אנחנו רוצים מעט להרחיב על הסוגיה הזו של האובדנות, ושניים איתנו לשם כך, דנה לירן, היא נוירופסיכולוגית שיקומית שחקרה את תחום הדיכאון שלאחר הלידה, שלום ערב טוב לך. ושלום לך, דוקטור סמי חמדן, אתה חוקר בנושא האובדנות מהמכללה האקדמית תל אביב-יפו. נתחיל איתך, דוקטור חמדן, קודם כל, מה הם היקפי התופעה של האובדנות בישראל? היום אנחנו יודעים שבסביבות 500 אנשים מתאבדים בשנה בישראל, שזה נתון שהוא הרבה יותר גבוה מכל נתון שאנחנו יודעים עליו כמוות כתוצאה מתאונות דרכים. הנתונים הרשמיים בשנה האחרונה היו בסביבות 400, ואנחנו יודעים שיש לא מעט התאבדויות שלא באו לדיווח מבחינה רשמית. אלה מקרים כמובן של אובדנות שהסתיימו במוות, ניסיונות אובדנות, על כמה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים, מה שהזכרתי עכשיו זה מוות כתוצאה מהתאבדות. כן. הסטטיסטיקה מדברת על בסביבות בין 6,000 ל-8,000 ניסיונות התאבדות שהגיעו למחלקות המיון בבתי חולים. זה אומר שהניסיונות האלה היו מאוד מסוכנים. 6,000 ניסיונות כאלה, אתה אומר. כן. שאיך זה, איך אנחנו ביחס לעולם, גם במקרים שהסתיימו במוות וגם במקרים כאלה שהצליחו להציל אותם בסופו של דבר? בעיקרון ההתאבדות בישראל, שיעור ההתאבדות בישראל הוא נחשב לנמוך יותר אם נשווה את זה לארצות הברית, נמוך יותר מקנדה, אבל עדיין אנחנו מדברים על בסביבות שבעה מקרים של התאבדות על כל 100,000. אנחנו יחסית במקום נמוך, אבל עדיין מבחינתנו כל אדם שמתאבד שהיה אפשר למנוע אותו הוא חשוב מאוד. מה מבחינת הפילוח של הסיבות למעשה האובדנות האלה? עד כמה יש כאלה בידי החוקרים כשאנחנו מדברים בסופו של דבר על עניינים מאוד אישיים של אותם אנשים? היום היה לנו כנס להבין כדי למנוע, שבו בעצם אנחנו אוספים, מבקשים מכל החוקרים בישראל לבוא ולגעת בנושא הזה. אנחנו יודעים היום שחלק גדול מההתאבדויות, בעצם מעל 90% מההתאבדויות מתרחשות כתוצאה ממצוקה נפשית, שאנחנו יודעים שמי שהתאבד סבל מאיזושהי מצוקה נפשית עד כדי כך שאפשר לקרוא להפרעה נפשית, כמו דיכאון, כמו מחלות פסיכיאטריות אחרות. בגיל ההתבגרות בדרך כלל הפרופיל קצת שונה, המון פעמים זה נובע מרמות גבוהות של אימפולסיביות, המון פעמים זה קשור להיעדר של פתרון בעיות, ותסכול יחד עם אגרסיביות זה מתכון מאוד קטלני. דנה לירן, המומחיות שלך, כפי שציינתי בתחילת השיחה, היא בתחום הדיכאון שאחרי לידה, והקשר שלה לאובדנות, ואולי קודם כל צריך להבהיר שלא כל דיכאון אחרי לידה הוא בהכרח בכיוון כזה של אובדנות, בטח שלא קיצונית. נכון, אפשר להתייחס לדיכאון אחרי לידה כמעין ספקטרום. יש את הדכדוך אחרי לידה, שזו תופעה ככה יותר שכיחה ופחות קשה, שפוגעת במשהו כמו 50-80% מהיולדות. זו תופעה שבדרך כלל חולפת מעצמה, היא לא מצריכה טיפול. ויש את הדיכאון אחרי לידה, שהוא ככה תופעה יותר מוכרת, שאחד מהתסמינים, כשהמצב הוא באמת מאוד קשה, אחד מהתסמינים זה באמת מחשבות אובדניות או ניסיונות אובדניים, וגם כמובן יש מקרים שבאמת נגמרים במוות כתוצאה מהתאבדות. כשאנחנו מדברים על סוגיית האובדנות, אז תמיד אנחנו חוזרים על אותה הנקודה של אותם סימנים מקדימים, עד כמה שהיו בעיניהם של הסביבה הקרובה של אותם אנשים. מהם הסימנים המקדימים במקרים כאלה של אובדנות שקשורה בדיכאון שלאחר לידה? אז בעצם מדובר, כמו בכל דיכאון מז'ורי, מדברים בעצם על איזושהי הרגשה לא טובה, מצב רוח מאוד ירוד, חוסר הנאה, כשיש שינה, חוסר תיאבון, שינויים בחשק המיני. אלו דברים שמאפיינים באופן כללי דיכאון. וכשממש ההפרעה מגיעה למצב של מפריעה לתפקוד של האישה,
ופוגעת בצורה מאוד מאוד משמעותית ביום יום שלה, בקשר עם התינוק, אז באמת צריך לשים לב שתדלק איזושהי נורת עזרה לגבי זה, ולהפנות לטיפול. דוקטור חמדן, זאת הייתה שנה מאוד דרמטית בכל מה שקשור לטיפול בנפגעי הנפש בישראל. אנחנו כמובן אחרי אותה רפורמה מדוברת, אחרי ביקורת רבה שהייתה על הרפורמה הזו. עד כמה האמצעים שמעניקים כעת שירותי הבריאות במדינת ישראל מתמודדי הנפש יכולים לטעמך לצמצם את התופעה הזו של האובדנות בסופו של דבר? אני חושב שאנחנו היום במצב טוב בזכות התוכנית הלאומית למניעת התאבדות שנכנסה שנים לפעולה. היום אנחנו בעצם עובדים, אני כחבר מועצה, אנחנו מלווים, וגם כאיש מקצוע, מלווים את האנשים והמטפלים שנמצאים בשטח. אנחנו בעצם נותנים להם דרכים כיצד לזהות אנשים שנמצאים במצוקה נפשית. היום, בזכות המחקרים שאנחנו נחשפים אליהם היום, יש תוכניות שממוקדות באנשים שסובלים במצוקה נפשית ויש להם מחשבות אובדניות. היום אנשי טיפול יכולים ללמוד את הטיפולים האלה, ואז הוא יכול לפגוש את האנשים. זה בתחום של הטיפול של אנשי מקצוע. יש גם המון פעמים שאם אנחנו מספקים מידע לאנשי, אפילו לבני משפחה ולאנשי חינוך, מה שאנחנו קוראים להם שומרי סף, הם אלה שיכולים לזהות מי האדם שנמצא במצוקה ולהפנות אותו אל אנשי טיפול כדי שיעזרו להם. אנחנו יודעים שככל שאנחנו מפנים אנשים לסיוע נפשי, כך נוכל לצמצם את המחשבות, את הניסיונות התאבדות ואת ההתאבדות עצמה. זה הצליח בעולם, זה יכול להצליח גם אצלנו. אני מוכרח לשאול אותך לסיום שאלה שנוגעת גם למסגרת שלנו, שהרי צפה ועולה תמיד אותה טענה שכאשר מדברים על התאבדות או מסקרים מעשי התאבדות, מה שהתקשורת כמובן נמנעת, זה מעודד באיזשהו אופן מעשים אחרים. אתה מקבל את התיאוריה הזאת? אני מאוד שמח שאתה מעלה את הנקודה הזו. במסגרת הפעילות שלי במועצה הלאומית למניעת ההתאבדות, אנחנו פגשנו את כל אנשי המדיה, את העורכים של העיתונים, ויש כללים מאוד מוכחים מבחינה מדעית, שאם העיתונאים מציג באופן מסוים את האייטם של התאבדות, זה יכול להציל חיים. המון פעמים, אם זה מוצג בצורה שיש בה המון דרמטיות, המון פעמים זה יכול להכניס אנשים שנמצאים במצב נפשי שלילי להידרדרות נוספת. לכן היום, אם אנחנו יכולים לעשות שיתוף פעולה עם עיתונאים כדי לדעת באיזה אופן לסקר את הנושא, אנחנו יכולים בהחלט להוריד את המחשבות האובדניות ואת הניסיונות התאבדות אצל אנשים. דוקטור סמי חמדאן ודנה לירן, אני מודה מאוד לשניכם שבאתם אלינו. תודה רבה לכם. תודה. עכשיו לביקור מאחורי מסך הברזל, שערך חתן פרס נובל בכימיה, פרופסור אהרון צ'חנובר בקוריאה.